לא הזמנתי מאחור. זה נקמה על זה 300? לא כבוד. זה היה 300, ככה זה מוזס אחי. נחמניה גדולה זה קטן. זה המוזס, זהו. אבל אני הזמנתי. רגע, מאיפה הצ'יפס? מה זה? 300 שואל דן. כן, זה פשוט. תודה רבה. גם זה בא בנפרד? לא מבין, למה לא הביאו לי בצלחת? באמת, למה לא הביאו לו? איפה הצ'יפס שלך? כן, צ'יפס. אמרת צ'יפס או... כן, צ'יפס זה בלו צ'יז. הם מביאים את זה בנפרד? לא, הם אמרו אי אפשר בלו צ'יז. רק אחי, זה... הם אמרו נראה לי אי אפשר בלו צ'יז עם זה. היי, מה אתה נוגע לי באוכל? אחי, זה 300? גם לי אין בלו צ'יז. כן, את הבייקון. ביטלת. זה הייתה לי כמה... ביצה? זו הארוחה שלך. זה השום שלו. הבנו עליך אחי. כל הכבוד על הרעיון, טל, כל הכבוד. ברכותיי, you just got punked. ליאור סחטיין על הביצוע. כל משמע את הפתרון הזה שזה 300 קטן. ליאור הלך ודיבר? כן. היינו חייבים לעשות לו את זה. זה הרעיון שלי, אני השתפנתי והם עושים. אין עליכם. בוא נעשה לזה רכב. אני דרבן. מה שאתם רק שם.